אושר! בוא, נשים לך את זה. טוב, אני יודע איך עושים. שנייה, תראה. רוצה לראות משהו שאתה תאהב? אני אוהב את זה. רגע, תסתכל, אתה טס. אני אוהב את זה. את זה? כן. יש עוד אחד שאתה תאהב. איזה? אז כאילו יש לך משקפיים. ויש רגע גם כאילו אתה מכשפה. ויש גם כאילו אתה ויקינג. רגע, אתה תסתכל יפה למצלמה. לא, תסתכל יפה. תחכו בה. עכשיו אתה רוצה לראות משהו שאתה מאוד מאוד תאהב? תעשה ככה עם ראש קצת תזיז. תסתכל, גם מדובי מזיז. לא רוצה את זה? לא, אתה לא יכול להוריד את הראש, אתה רק להזיז את הצדדים ככה, תסתכל. אתה רואה גם הוא מזיז, כמו שאתה מזיז? ואם תעשה, שתמצמץ כזה. לא עשי. אתה רואה, יש גם אותה. מיטים קיסם. ביי. יאללה. קיסם, יאללה, תשימי לי משהו אחר. תן לי קצת מקום. נו, קצת מקום בקפה. לא צריך כיסא. תגיד. בוא. אני יודעת מה אתה תאהב. מאוד. אני אוהבת את הלוח. לא זה. זה. שנייה, תסתכל בדיוק למצלמה. תסתכל יפה. יפה תסתכל אבל. אופה, ככה אל תזוז, לא לזוז. תשודד ים! רגע, תסתכל, תזוז. אבל חבל. לא, תזוז אחורה, בוא. הנה, אתה רואה, עכשיו אני שודד ים. זוז. סליחה, מצלמה. זוז! תעזוב את זה! תלך. אל תזוז! אתה אוהב את המחשב? כן. בוא, אתה רוצה... אני אוהבת תסתכל. זה. פותחים חלון. אתה רוצה להיות סינדרלה? כן. בוא, תלך אחורה קצת. ואתה רוצה, אתה יכול להיות גם הוא. היא רוצה? זוז אחורה. אני יכול גם להיות עם המכונית. זה? תראי את הראש. שים את הראש ישר. איך אחורה, תעמוד. איך אחורה. נראה כאילו אתה נוהג במכונית, אתה רואה? אני יכולה ללכת עד לא, תזוז קצת לפה. שנייה, תסתכל מה אתה עושה. אתה עומד ככה? עכשיו תזוז ככה אחורה. לאט, בלי לזוז. רואה? זה נראה כאילו אתה נוסע. תראו את זה. עכשיו בוא נעצור את הסרטון ונראה לך אותו.